יהיה לי ריבת ערך קצר של 3 נקודות, ואחר כך אני אדבר אתכם על 3 נקודות. הנקודה הראשונה שלי תהיה על חירות, הנקודה השנייה שלי תהיה על קבלה, והנקודה השלישית שלי תהיה על זהות יציבה, ואיך הרגשות בעצם משחקים תפקיד מכריע באופן בו אנחנו מגדירים את עצמנו. אוקיי, אז ככה, קודם כל, לגבי הנקודה השנייה והמוזרה שמהר, אנשים לא יפסיקו לשקר, פשוט לא בדיבייט הזה, בואו לא נבזבז על זה זמן, אני רוצה להוכיח לכם למה בעולם היפותטי שבו אנשים פשוט אין להם את הבחירה לא לשקר, למה זה יהיה יותר טוב להם, זה דיבייט הרבה יותר מעניין. אחר, שמענו ממהר ככה, בשתי אמירות ממש בנשימה אחת, נמצא גם אחד, הוא בא ואומר וכזה, הוא פותר בזדון, אין אמת אובייקטיבית, ולכן מידע זה פשוט לא חשוב. ואז באותה נשימה הוא בא ומסביר לנו איך אנחנו מתאימים את עצמנו לציפיות הקופות, כן? במילים שלו, לציפיות הקופות של, של אנשים כלפינו. אז אתם יודעים מה נשמע לי? נשמע לי שדווקא מידע זה דבר מאוד מאוד חשוב. אתם יודעים למה הוא חשוב? אולי המידע, אם איתי בא ואומר לי שה, לא יודע, הסמלה שלי מכוערת, אז אולי המידע הזה לא רלוונטי ליחסים שלי עם אורן, אבל המידע הזה בהחלט רלוונטי ליחסים הסובייקטיביים שלי עם איתי. אז נשמע לי דווקא מידע סופר סופר שימושי. אחר כך שמענו על העניין האי-וודאות, שהוא חושב שדווקא אי-הוודאות הוא מעניק יותר עושר, יותר רוגע לאדם. אנחנו אומרים בדיוק ההפך. אם הבן זוג שלי קם ועוזב אותי, ויש לי את המידע החד משמעי שהוא עוזב אותי כי הוא שונא פמיניזם והוא לא יכול לחיות עם זה יותר, אז אני יודעת מה קרה. אם לא, אז אני מתחילה להריץ בעצם סרטים בראש שמוזנים מחוסר ביטחון ותסכולים וכל מיני דברים שבכלל לא קשורים לבן אדם הזה. ואז אני מתחילה להטיל ספק באלף ואחת דברים אחרים באישיות שלי. ואז אין לי בעצם את היכולת להחליט האם אני מקבלת את מה שהוא אומר ואני מחליטה לא להיות פמיניסטית יותר, זה לא יקרה. או שאני אומרת, פאק את, אני לא, אוקיי, בסדר, זה לא מקובל עליי, יש לי עכשיו את החופש ללכת ולממש לך את החיים שלי בצורה אחרת. וזה לוקח אותי הנקודה הראשונה בעצם של החירות. אנחנו שמענו עוד אחת, מנסים ככה למכור לנו איזשהו סיפור על האושר, על האושר שנובע בעולם הזה. עכשיו, אבל שימו לב, האושר שהם מדמיינים זה בעצם סוג של מצב שהוא לא מקור משקרות. למה? כי אני יודעת, בגלל שאני יודעת שאנשים משקרים, אני יודעת שזה יכול להיות שהבן זוג שלי כן יסתכל על מי שאחר וכו', אני יודעת שיכול להיות שזה אשליה, אבל אני מתמכרת לתחושת ההיי, להרגשה הטובה, שזה שכולם אומרים לי שהבגד שלי נורא נורא יפה, שזה הדוגמה של אור. אבל זה לא נכון, וכל מה שאנחנו יודעים על נפש האדם מכריע לנו שזה נכון, כי האנשים הם יצורים תבוניים, אחרת כולנו היינו פה עכשיו הולכים מזריקים אירועים במקום לשבת וסכם דיבייטים. אנחנו מוצאים את האושר האמיתי שלנו במימוש עצמי ובחירות שלנו לקחת שליטה על החיים שלנו ולהתמודד עם קשיים ולהתמודד עם אתגרים, ובעולם שבו כולם אומרים לי אמת וכולם אומרים לי תשמעי, את פשוט גרועה ואת לא יודעת לסכם, אז אני יודעת קודם כל להתמודד עם הביקורת הזו, ושוב, יש לי את החופש להחליט אם לשים פס ולהגיד, אז אני עושה הרכרחבות ואני מפילה על אורן את הסיכומים, או שאני מחליטה ללכת ולשבור את הראש ולהפוך להיות ננת גלדר, אוקיי? העניין הוא שיש לי את השליטה בחיים שלי בזכות המידע הזה, וזה החירות וזה העושר האמיתי. אוקיי, לא, נקודה שנייה, קבלה. למה לי אין אינטרס לשקר, וזה עוד פעם מחזיר אותנו לנאום של עידו, שאיך אם אני עכשיו נמצאת במערכת זוגית, יש לי איזשהו אינטרס לשמור איזשהו חלק מהנפש שלי, מהזהות שלי, באיזושהי קופסה סודית, שהבן זוג שלי לא באמת יודע, כי זה נותן לי את ה-leeway להיות עצמי, וזה כביכול האושר שלי. חברים, המנגנון שהם מדברים עליו, זה מנגנון רע, כי זה מנגנון שמתמרץ אותי לדכא חלקים מהאישיות שלי. למה? מה קורה פה? כי מה שקורה, כשיש לנו את השקר הזה כמוסד חברתי, ומוסד חברתי יחסית מקובל, הוא זה שגורם לאנשים להתעקע במערכת יחסים שבהם הבן זוג או הבת זוג מריצים איזושהי פנטזיה עליהם, איזושהי אשליה, איזשהו אידיאל של מי אני, ואז עליי יש את הלחץ לעמוד בפנטזיה הזו, לעמוד באידיאל הזה. ומה קורה? אני בחרדה מתמשכת לעמוד בלחץ הזה, יש לי את המנגנון, יש לי את הדרך כביכול להמשיך ולרמות ולהמשיך להיות תקועה בחרדה המתמשכת הזה, אבל מה קורה? אני כל הזמן מרגישה צורך שאני צריכה להסתיר חלקים מעצמי, אני צריכה להסתיר מהבן הזוג שלי תשוקות מסוימות שיש לי, דחפים מסוימים וכולי. זה רע. לנסות להתכחש לנפש שלנו זה רע. למה? כי בעולם שאין בו שקר, שוב אני עומדת מול בחירה, או לשנות את ההתנהגות שלי, ואז אני לוקחת במו ידיי את החיים,
האחריות על הזהות שלי, או לחיות באופן אותנטי את הזהות שלי, ולקבל סיכוי להיות מערכת יחסים שבה מקבלים אותי ב-100%, וזה אושר במערכת יחסים. וכמובן, ברגע שאני עושה מערכת יחסים כזו, הסיכוי שלי גם לקבל את עצמי ולהיות שלמה עם עצמי עולה פלאים, וזה אושר במערכת יחסים, וזה עולם שעדיף לחיות בו, ואני אקח POI מאור. אבל מה, את מתעלמת מהעובדה שיש מהמצבים שבהם החשיפה הזאת תפגע בי, כמו אאוטינג של הומים שיכול לעשות סנקציות חברתיות הרבה יותר קשות עליי. אוקיי, תודה רבה. קודם כל, בעולם שאנשים לא יכולים לשקר, אז אין לך בעצם את הסיטואציה של האאוטינג, כי כולם קיצו, כל מי שכביכול מסתיר את זה, נמצא out in the open, או מכריז שלא לחיות את הסגנון החיים הזה. זה בדיוק העניין של השליטה. אנחנו חושבים שזה מכריח אנשים להתמודד עם אישוס של קבלה, וזה גורם לאנשים יותר אושר לא. למה אנחנו חושבים, זהות יציבה, ופה יש לנו המקל הרצינית לתפקיד של רגשות בחיים שלנו, עומר. מה התפקיד של מערכות יחסים? למה זה התשתית הזהות שלנו? כי עוד מהילדות אנחנו מגדירים את עצמנו מהאופן שבו אנחנו חושבים שהסביבה שלנו תופסת אותנו, ובמיוחד האנשים שאנחנו אוהבים ואנשים שאוהבים אותנו. זה אומר, אם החברים שלי אומרים לי שאני חכמה, אני מרגישה שיש תוקף לאמירות שלי. אם אימא שלי אומרת לי, את בן אדם טוב, אני מרגישה שיש תוקף מוסרי לעשייה שלי. ועל הבסיס הזה אני מגדירה את עצמי ואני מעצבת את החיים שלי, אני מחליטה לא להתחתן, לחיות בחטא עם מישהו על בסיס זה וכו'. עכשיו, מה קורה אם אני מגלה שמשקרים לי, ובפרט האנשים שאני הכי אוהבת, האנשים שעל בסיס הקשר שלי איתם, אני הגדרתי את עצמי, הרי אני הולכת ואני אומרת שלום, אני הבת של, אני אמא של, אני הבת זוג של, זה חלק מהזהות של איך שאנחנו תופסים את עצמנו. מה קורה אם אני מבינה שהאנשים האלה משקרים לי? מעבר לתחושת הרמייה והשפלה, שיש פה פגיעה מאוד מאוד חמורה והרסנית, אנשים הולכים לפסיכולוגיה במשך שנים, וזה הרבה הרבה יותר חמור מהתחושה הנחמדה של אולי הבן זוג שלי באמת לא מסתכל על אנשים אחרות, אוקיי? יש פה משבר אמיתי של הזהות שלי, כי ברגע שאני לא מי שחשבתי שאני, כי אני הגדרתי את עצמי לפי התחושה שחשבתי שהם חושבים אותי, אני מפקפקת בכל החלטה שאי פעם עשיתי. אני מפקפקת בכל מה שאי פעם ידעתי עצמי. והמשבר זהות הזה הוא הנשק החמור ביותר שיש לנו במערכות יחסים שבוססות על שקרים, כי השקרים תמיד מתגלים. תודה רבה.